והספר שאנחנו מציגים בפניכם הערב עוסק בטרור ובפילוסופיה. שתי שיחות במרכזו עם יורגן הברמאס וז'אק דרידה, ושני מבטים המנסים לתפוס את מהותו של הטרור ואת משמעותו מעבר לאינסוף התמונות, הדיווחים והערכות שאנחנו נתקלים בהם יום יום. ג'ובאנה בורדורי ניהלה את השיחות, והספר פילוסופיה בזמן טרור יוצא עכשיו לאור בהוצאת הקיבוץ המאוחד, בתרגומו של רועי ברנד, שגם ערך את הספר וגם הוסיף לו הקדמה. ערב טוב לך. ערב טוב. ובכן, שני פילוסופים, אחד נמצא בשנגחאי דומני ואחד בגרמניה, מסתכלים על התמונות ורואים 11 בספטמבר, המגדלים התאומים נופלים, קורסים, ואז כמובן מתחילים לחשוב. לאט לאט, אבל תוך כמה ימים או כמה שבועות הם מצליחים לגבש תפיסת עולם, ואז מה? זה בדיוק מה שמשך אותי לספר בהתחלה, ההצגה של הפילוסופיה בו כזירה של פעילות, כעשייה אפקטיבית. כן. כלומר, בניגוד לדעה המקובלת שרואה בפילוסופיה כמסוגרת, במגדל השן של האקדמיה, דיון אבסטרקטי במושגים, חסר כוח אמיתי. פה, בספר הזה, פילוסופיה בזמן טרור, שני הפילוסופים החשובים ביותר בזמננו, יורגן הברמאס וז'אק דרידה, מציבים את עצמם בחזית המאבק אל מול הטרור. השאלה היא, מה הפילוסופיה תורמת כאן? כי אני אתן לך דוגמה, הברמאס, כן, ודרידה, שכותבים יחד ספר או מדברים יחד על זה. אחד אומר, האירוע הזה הוא האירוע הגלובלי, הגדול, ההיסטורי הראשון. כלומר, האירוע הזה פותח עידן חדש. השני, ז'אק דרידה אומר, לא היו דברים מעולם. כבר מלחמת העולם הראשונה, ולפני כן, חוזרים למאה ה-18, למאה ה-17 אולי, וכולי וכולי, וכאן אנחנו רואים אותו דבר מה שקרה בעולם העתיק. אז יש לפילוסופיה כלים להתמודד, או שכל פילוסוף לעצמו, כל אחד ושיטתו? מעניין, אני חושב, העובדה ששניהם מפתחים אוצר מילים פילוסופי ושיטות פילוסופיות במשך 30 שנה לפני האירוע הזה, וכשהם מגיעים לניתוח הבעיות הנוכחיות שאנחנו מתמודדים איתם כאן כל יום, נראה שהאוצר מילים מתאים בדיוק לניתוח הבעיה הקונקרטית שאיתה הם מתמודדים. הברמאס, אם נאמר זאת בקצרה, מפתח תיאוריה של... כלומר, הברמאס מתיישב עם התיאוריה של הברמאס, כן? הברמאס עושה הברמאס על הטרור, דרידה עושה את דרידה על הטרור, ושניהם מגיעים לתוצאות מעניינות מאוד, ניתוח מבריק, לדעתי אורגינלי, שפותח כיווני מחשבה חדשים, מעבר לאותו קיבעון מחשבתי שהוזכר פה מקודם. במידה מסוימת שניהם מגיעים לפתרון דומה מאוד מכיוונים שונים. שניהם בעד פיתוח או קידום אפשרויות או ערוצי תקשורת נוספים, פיתוח המוסדות הבינלאומיים כמו האו"ם ובית הדין הבינלאומי בהאג. כן, שניהם אומרים למשל דבר חשוב שהטרור מהסוג הזה שאנחנו ראינו ב-11 בספטמבר, שאנחנו רואים כאן על המסך עכשיו, הטרור הזה מציב אתגר או סכנה מאוד מאוד מוחשית לדמוקרטיה כפי שאנחנו מכירים אותה. כלומר, זאת נקודה מאוד חשובה. כן, מאוד מאוד חשובה. סכנה פנימית לדמוקרטיה. כלומר, הם שניהם חושבים שהטרור אינו מהווה איום ממשי על הדמוקרטיות המערביות. האיום שהוא מהווה הוא פנימי לדמוקרטיה עצמה, באופן שבו הדמוקרטיה מגיבה אל הטרור. כאן הם מוצאים את האיום. אם ניקח לדוגמה, הברמאס רואה בתקופה הקצרה שלאחר ה-11 בספטמבר הזדמנות מצוינת לפיתוח סוג של קהילה בינלאומית. היה אז קונצנזוס נרחב לגבי הטרור והסכנות של הטרור. לדוגמה, היה שיתוף פעולה נפלא בנושא חסימת חשבונות הבנקים ותזרים המזומנים של ארגוני הטרור. היה גם דיון לגבי הפעולה הצבאית שיכולה הייתה להינקט בעקבות הטרור. אם הדיון הזה היה מתפתח, כנראה לא היינו מגיעים לעיראק, אלא אולי היינו מגיעים לערב הסעודית או לאיראן. מה שקרה, למעשה, הוא שארצות הברית נקטה בפעולה חד צדדית. אפשר לומר... אנחנו יודעים את ההיסטוריה, אבל השאלה היא, אם שני האירופאים האלה, כל כך אירופאים, כן, הברמאס ודרידה, היו מדברים אחרת או היו מתבטאים אחרת, אם 11 בספטמבר היה קורה חס וחלילה באירופה. כן, אני חושב שהם היו נדהמים. זאת אומרת, הם חוו את הדבר הזה על בשרם. שניהם היו בניו יורק מעט אחרי ה-11 בספטמבר, שניהם חשבו וחוו את החוויה הזו ביחד עם כל אותם תושבי ניו יורק, שניהם אוהבים את העיר הזו מאוד וחזרו אליה במהלך השנים
הרבה חברים בניו יורק. זאת אומרת, זה לא שהם בצורה מנותקת מאירופה הרחוקה מדברים על הטרור שפגע בארצות כן, הברית. אבל יש משהו בהסתכלות האירופאית על אמריקה שנמצא, הוא חבוי או מבצבץ כל הזמן מדבריהם שלהם, הגודל של מגדלי התאומים והסמל של הגלובליזציה, העובדה שהדבר הזה קרה למעצמה החזקה ביותר. יש כאן, לגבי שניהם, משתי הזוויות שלהם, יש סמליות בכך. כן. זה אירוע, כמו שאמרת מקודם, אירוע ראשון לגבי הברמאס, או אחד מהאירועים המרכזיים הגלובליים לגבי דרידה, אירוע שיש לו משמעות סימבולית מעבר למשמעות האפקטיבית שלו. שניהם מדברים על מספר ההרוגים הרב, על הזוועות, על הנוראות של האירוע הזה, אבל מעבר לכך הם מוצאים בו אירוע סימבולי. אחד מקשר אותו להיסטוריה, תקדימים היסטוריים, והשני רואה בו איזשהו איום שבא מן העתיד, אבל הנושא שאותו הם מפתחים יותר מכל זה באיזה אופן הטרור, האירוע הסימבולי הזה משפיע עלינו היום. באיזה אופן הוא מסרטט מפה פוליטית, חברתית, תרבותית ופילוסופית חדשה. ובאיזה אופן אנחנו יכולים להתמודד איתו היום. כן. וצריך להגיד שהספר נגיש לקריאה לקורא שלא צריך להיכנס לתוך התיאוריות הדקונסטרוקציה של דרידה ותיאוריות המרחב הציבורי של הברמאס. אפשר לקרוא את הספר הזה, כן, וליהנות ממנו. תודה לך על הדברים האלה. תודה רבה.